בית הדין הרבני פסק לטובת אישה שבעלה טען כי היא בגדה בו וקבע כי היא תקבל כתובה על סך מיליון שקלים. מה אתה אומר על זה, עורך הדין והמגשר עוזי דורי, שעוסק בדיני משפחה, גירושין, צוואות, ירושות וייפוי כוח מתמשך? נגמר האייטם, מרוב הטייטלים שיש לך. שלום. שלום. באמת מדובר פה בפסק דין תקדימי בבית הדין הרבני. דין הכתובה ועל פי הנוהג על כל פנים, היא צריכה להיגבות לאחר תהליך הגירושין, לאחר שמתגרשים בבית הדין הרבני. כאן, בפסק דין הנוכחי, קבעו שהאישה תקבל את הכתובה לפני הגירושין. וזה לנוכח נסיבות והשתלשלות העניינים וכל הסיפור שהתרחש שם בבית הדין הרבני. למעשה, העילות של האישה להתגרש היו חזקות ומבוססות, וגם הדרישה שלה לתשלום הכתובה, גם כן הדיינים מצאו בכתובים של חכמים ועל בסיס ההלכה, שכן במקרה שלה ניתן לקבל לגבות את הכתובה לפני שמתגרשים. בדרך כלל זה קורה לאחר הגירושין? בדרך כלל זה קורה לאחר הגירושין. עכשיו תסביר את התהליך לכל מי שלא מכיר. מה קורה? מתגרשים, ואז נזכרים שכשהיינו תחת השפעת גילופין, חתמנו על סכום כלשהו, לא הבנו בדיוק מה זה, וזה מחייב. אכן כן. תראה, כתיבת הכתובה וההכרזה עליה, היא בדרך כלל באה עם הקידושין. בתהליך עצמו, הבעל יושב עם הרב וסוגרים את העניינים, מה יהיה רשום וכמה, מעבר לכתובה, מה תהיה התוספת כתובה. עכשיו, למרות שאני ממליץ אחרת לאותם חבר'ה צעירים, שהם מאוד מתרגשים ורוצים להרשים את כל העולם ואשתו. אני חייב להגיד לך, טוב, אני אספר לך, אם יהיה לנו זמן, אני אספר לך מה אני עשיתי, אבל אוקיי. גם אני יכול לספר לך מה עשיתי. שמים סכומים מטורפים, מאות אלפי שקלים, ויש כאלה שגם כן מעל מיליון שקלים. יש אפילו הנחיה מהרבנות הראשית, שלא לשים סכומים של מעל מיליון שקלים. וכתובה זה שטר לכל דבר בעניין, זו התחייבות הגבר לשלם, של במידה בו רוצה לגרש את האישה. ואם אין לו עילות מספקות בבניין הגירושים, הוא צריך לשלם את הכתובה. עכשיו, זה כבר עניין של משא ומתן שמתנהל מול בין בני הזוג בעניין הזה, באמצעות עורכי דין, בבית הדין הרבני, ויש דיינים שאומרים מה שכתוב בכתובה, זה מה שיקבל. באיזה מצבים אפשר להפחית את גובה הכתובה או לבטל? עכשיו, ויש קבוצה שנייה של דיינים, שסוברים שהכתובה לא צריכה להיות מעבר ל-120,000 שקל. לצורך העניין. בעצם מטרת הכתובה היא לשרת, לתת מענה לאישה בטווח של השנה, כדי שתוכל לכלכל את עצמה. אז 120 זה יוצא בחישוב גס לחודש, 10,000 שקלים. משהו כזה. זה בכדי שהיא תצא עם משהו בידיים, בכדי שתוכל להתנהל ולמצוא את הבעל הבא. שתצא מסודרת. מהעניין. אבל אתה יודע, זו גישה מאוד של פעם, כי היום יש נשים שמשתכרות יותר מהבעלים שלהם, אז מה קורה? הגישה של היום שרווחת, בעקבות שינויים ותקנות של גרשון רשם, שהרב גרשון רשם לבוא, שהוא בא ואומר, הבעל לא יוכל לגרש את אשתו ללא הסכמתה. כן. זה דבר אחד. בנוסף לזה, המדינה חוקקה שני חוקים, חוק הירושה וחוק הסכמי ממון, חוק ממון בין בני זוג. ולצורך העניין, ברגע שהכתובה למעשה איבדה מהעניין של כל ההתחשבנות פה, כן. כי בסופו של דבר יש את החוק של ממון בין בני זוג, שכשנדרשים לשפוך פנימה את כל מה שקשור באיזון משאבים, נכסים נדל"ניים, קריירה וכספים. על כל הנושאים האלה, איזון משאבים. רק רגע, סליחה, מה שאני רוצה לומר, וברגע שמתחשבנים בבני הזוג, וזה מה שקורה היום בפועל, הכתובה נבלעת
בתוך איזון המשאבים. עכשיו, יש רבנים שנותנים תוספת, במידה והאיזון משאבים הוא לא מספיק, והוא לא נותן מענה, נותנים תוספת. אז נותנים תוספת. תודה רבה, עורך הדין עוזי דורי, שעוסק בדיני משפחה וגירושין, על הדברים המעניינים האלה. 13